אנחנו בנטיות בפארק מודיעין, היום ט"ו בשבט, ובאנו לנטוע עצים. יובל, את רוצה לשתול את העץ הזה? אוי, אופיר, איזה עץ גדול יש לך. יובל, איפה השתיל שלך? איפה את רוצה לשתול אותו? לא, נחפש גומחה שיש בדגל. תחפשו גומחה עם דגל. הנה, אפשר כאן ליד הסלע הזה. אחת ליד השנייה, זה נראה לי יותר... יאללה. אוי, מעולה. אחת של אופיר, אחת ליובל. יופי, תחזיקי אותו עכשיו ישר. את הדגל קוד, אוקיי. תני לי, אמא תשמור לך את הדגל. תחזיקי אותו ישר. הנה, זה השתיל שלך, עוד מעט גמרתי אותו. איזה יופי, את נוטעת, אופיר. יופי. תכסי אותו באדמה, וכשהוא מכסה טוב טוב, תהדקי. יובל, למה את הולכת? בואי חמודה אחרונה. רוצה לבקר את העץ הזה עוד כמה זמן? אפשר? אז אנחנו נתעד, איפה אנחנו נמצאים? אופירי, לא סיימת להדק, את שמה אבנים, אבל עוד לא סיימת להדק. כן, אופירי, לך בואי נשים אדמה מסביב. אופיר, תכסי אותו עוד באדמה, ואני... זה לא מספיק, אני חושבת. עוד קצת אדמה, אחר כך תשימי אבנים מסביב. אוי, יובל, איזה יופי. תעזרי לי, יובל, להוציא לה את הדגל. אוי, חוונת שלי, שוטלות, יפה. תראו כמה אנשים כאן. יובלי, תכסי אותו עוד. יובל? ואני אעזור לך, מאמי? אוי, יפיר, עשית לו ממש! מסביבו? איזה יופי, כיסית אותו. תנופפים את גלים! ט"ו בשבט הגיעה הקלה. עכשיו שר לט"ו בשבט. הולכים השורפים בואו נדלב את היד מן העיר ומן הכפר הופה, בזהירות.